טוב, היי לכולם, היום יום שישי ובואו נעשה שגרת ערב כי אנחנו עושים ארוחה אצלנו, אז אני לא צריכה להתארגן והכל. אז מתחילה כאילו כמו שגרת ערב רגילה כשאנחנו עושים היום ארוחת שישי. עכשיו אני כאילו אסדר את השיער, אסתרק ונתחיל לשים כמה פריים. תראו, יכול להיות שזה יקפוץ, ראיתם? טוב, זה הלך ליד לשם על הדלת. אז אני מתחילה לשים כאן פנים ולמרוח. עכשיו, טוב, שמתי דאודורנט. עכשיו, טוב, קרם הגנה. אני יודעת שאני לא יוצא מהבית או מהשמש, אבל חשוב לשים, אז אני אשים. הייתי צריכה לשים את זה ביחד עם הפנים. יופי. ונסים את הגבות. יופי. כדי לסרק את הגבות. לא מעט. לא מדי, כאילו. יופי. טוב, שמתי קרם פנים. כמה ידיים ג'רלי. הסרקתי את הגבות, שמתי דאודורנט, כמה פנים, כמה הגנה. עכשיו ומסכת שפתיים. טוב, שמתי מסכת שפתיים של ללין גם. אפשר לשים על חטופים. וזהו, מקווה שנהייתם, ביי. טוב, סיכום קצר, מה ששמתי את זה ואת זה, ביי.